כן. כן. עוד לא מסכום להפגיע שם. אתה יכול לבוא עכשיו. היום אתה מדבר? אתה יכול לבוא בשעה הקרובה? כן, אפשר לבוא. בסדר? בשעה הקרובה אתה יכול לבוא. מי? נהדר. לא יודע, אפשר שאתה יהיה, אני לא יודע מי זה. איזה חיידר? איזה חיידר? אין, אבל מאיפה, מה, דיבור איתה עם מישהו? אריה, יש החדר שדיבר איתך? כן, דיבור, זה נכון. עכשיו? מה שאתה רוצה, שנוכל.